זה קל. כן. אז אמר ויקל משה, רבנו חיים בן עטר מקשה. הרי ידוע, משה רבנו תמיד היה מדבר בפני 600 אלף איש. וקולו היה נשמע מהלך כל 3 מיל, 3 קילומטר לאורך, 3 קילומטר לרוחב. הנה ניתיתי, 3 זה היה בשורה עורפית, זה היה 12. 12 קילומטר לאורך, 12 קילומטר לרוחב. כשכל המחנות יושבים מסביב, מחנה שכינה באמצע והדגלים מסביב, אז היה, זה היה מחנה ישראל. אז כל פעם היה מקהיל אותם, וכל פעם היה אומר להם, מה התחדש פה ויקהל משה את כל העדת בני ישראל ויאמר עליהם. אלה, ומה אמר להם? ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת, שבתון, לא, לאדוני, כל העושה בו מלאכה, יומת בבינה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אז אם כן, מהו ויקהל משה שואל, אלא אומר רבנו, חיים עבר האתר, זה היה צרה צרורה, מה פתאום התחיל לדבר בעניין השבת? אמנם ראשי אומר שזה היה למחרת יום הכיפורים. ואז חל יום הכיפורים ביום שישי. ולמחרת יום הכיפורים היה שבת. ואז משה רבנו הקהיל את ישראל ודיבר איתם בהלכות שבת. אבל יש פה דבר יותר עמוק. הרי ידוע שאנחנו עושים קבלת שבת, ולפי הקבלה זה מובן טוב מאוד למה הסדר הוא לא כמו שעושים היום. הסדר הוא כך, שמתחיל מזמור לדוד, עבור לשם בנהלים, יש שם 3 פעמים הבו, זה כנגד 3 ספירות עליונות, ואחר כך 7 פעמים קול, כל השם על המים, כל השם בכוח, כל השם באדר, כל השם חוצב להבות אש, 7 קלים, ביחד זה 10, כנגד 7 תחתונות, והוא 3 עליונות. אחרי שמסיימים, אומרים לך דודי, בואי בשלום, ושם יש בואי קלה, בואי חסר וב, בית א' יוד, יוד ג', 13 לימין, 13 לשמאל, 13 לאמצע, ביחד זה טל. טל, מקבלים טל מלמעלה, נפש יתרה של שבת יורדת. ותכף ומיד צריך לומר מזמור, שיר ליום השבת, לא להפסיק שמה. מה עושים? מפסיקים אומרים בממדקין. בממדקין אנחנו אומרים לפני מנחה. למה בממדקין זה עניין של להכנת הנרות שבת. זה הטעם שנתקן. עיקר הטעם שתקנו בממדקין, שאנחנו נדע שהיו אומרים את זה בבית, היו יודעים איזה שמנים ואיזה פתילות. פתילת העידן, פתילת המדבר, ירוקה שעת פני המים. וכולי. אז היו אומרים, ומיד אומר מזמור, מה יש במזמור הזה? משה רבנו תיקן אותו. וראשי תיבות למשה, מזמור שיהיה ליום השבת. למשה, והוא אומר, בקמים עליי מרעים, תשמע נא אוזני, צדיק אתה מר יפרח, הוא מדבר על קורח, והוא מדבר על כל מה שהיה במדבר. אז היו מצמידים את זה יחד. אחר כך, השם לאורך ימים, תשב, תעשה מה אתה רוצה. דרשות, אני יודע, האנשים ישנים, זה הזמן שלהם לישון, ואחרי זה, והילדים משתוללים בחוץ, ברוך השם. אז זה הסדר, עד שעולה החזן ואומר עדותיך, מנגן, ועד שיוצאים עוד 1.5 שעות. אז מעריכים, שזה הבחורים לא באים להתפלל, הולכים למוסייף, או הולכים להתפלל ברחובות. אז מה נעשה עכשיו? עכשיו בקיצור, למה משה, מה העניין של משה? אלא כתוב בפסוק לפני כן, בפרשת כי תישא, ומשה ייקח את האוהל. איזה אוהל? אוהל זה אור, בין לא נראו על ראשי. משה ייקח את האוהל,
אז אומר שישראל כשעשו ערב רב עם מחשמם, עשו את העגל, אז והתנצלו ישראל את עדים מהר חורב. כל הכתרים שהיה להם, שקיבלו, שאמרו נעשה ונשמע, באו מלאכים, שני מלאכים, ולקחו להם את זה. ולאיפה זה ניתן? ניתן הכל למשה. משה רבנו עליו השלום נאמן ביתו של השם יתברך, אומר אני לא רוצה להשתמש בהם, אבל בחול אנחנו לא יכולים, לא במדרגה שניקח אותם. מתי אנחנו לוקחים אותם? בשבת. איך שאמרים בואי קלה, תכף ומיד נכנסת נפש יתרה של שבת, ואז משה רבנו נותן לנו את זה. מיד משבחים אותו ואומרים, מזמור, שיר, ביום השבת. ולכן, אם בית הכנסת שלך לא עושים ככה, אתה תגיד מהר את קבלת שבת, תגמר גם את המזמור שיר ליום השבת, תספיק, ככה גם אתה תהיה מבסוט, גם משה רבנו מבסוט. ואז משבחים את משה רבנו, והתנצלו בני ישראל את עדים. מה זה עדים? זה הנשמה היתרה של שבת. עכשיו, אל משה את כל עדת בני ישראל. מה זה עדת? הנשמות יתרות של שבת. אסף את כולם וקרא לישראל, אמר בואו אני אתן לכם את החלק שלכם. לכן אומרים בשחרית, ישמח משה במטלת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. הוא לא רוצה, כליל תפארת בראשון נתתן, נתת לו עטרה. הוא אומר אני לא רוצה לקחת את של אחרים, אני לא רוצה ליהנות מאחרים, אני רוצה לתת לישראל מה ששייך להם. אפילו שלא מגיע להם, אני רוצה לתת להם. לכן, קרן נעמה קראת, לא כתן לא נתת, מדון לפני הר סיני, שני לוחות האבנים מוריד בידו. כן, משה. הזוהר אומר, תירוץ אחר, עוד טעם. זוהר אומר, שבפרשת תרומה, אמר שם, כל נדיב ליבו, יביאה את תרומת השם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך תתרים את ישראל בשביל המשכן. ואז כל אחד הביאו, ויבואו אנשים על אנשים, אחד כל אחד הביאו אח ונזם וחומץ, טבעת ועגיל וכו' וכו' וכו'. אז היה איתם גם הערב רב. נתנו. אבל עכשיו מה עשה משה רבנו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תדע, שאם חס ושלום ערב רב הזהב שלהם או הכסף או כל דבר אחר יהיה מעורב במשכן, אין תקנה למשכנות. חס ושלום, אין תקווה לבית מקדש. או מה עשה משה? עכשיו, לפני שיתנו את כל מה שצריך לתת, ויקל משה דווקא את היהודים, ישראל עצמם, לכן אמר עדת בני ישראל. עדת בני ישראל שלא יתערב שם שום פרוטה משל הערב רב. כאן למדנו, צריך להיזהר, לכת ההילה, אדם בונה ישיבה, בונה בית, הלוואי היו שומעים. אל תכניס שם כסף של מחללי שבת ושל רשעים. זה סופו של הבית הזה להחרב בר מינן. כך כותב רב חיים מצאנז עליו השלום, גאון גדול היה, לפני 170 שנה. הוא כותב את תשובה שלו, שאוי ואבוי, אלה שלוקחים כספים מדי אנשים רשעים, רפורמים וכדומה, אלה גורמים שגם הכסף הזה בשביל תלמודי תורה, אומר למה יוצאים ילדים אחר כך מתקלקלים, כך הוא כותב עד לפני 170 שנה. שאתה רואה ילדים יוצאים מתרבות רעה ואחר כך יוצאים זה ואתה אומר מה, נכנסתי אותו לתלמוד תורה, נתתי אותו לידי הרבנים הכי טובים, צדיקים וחסידים, איך יצא העגל הזה? אומר מפני שהבית מדרש קיבל כסף מאנשים רשעים, אנשים לא הגונים, ואז התערב בדמם כמו ארס של נחש. ככה צועק רב חיים מצאנז, וזה מקלקל את הילד והילד נהיה מקולקל.
ואין תקנה. אומר לכם, צריך להיזהר מאוד שילדים לא יהנו מכספים לא של קודש. כיוון שהם רכים, נשמה רכה וטהורה, אנחנו רוצים שיגדלו בקדושה ובטהרה. לכן אמר את כל עדת בני ישראל, כי אז היה גם הערב רב, עכשיו פה לא היו ערב רב באמצע. אוי ואבוי, מקום שהערב רב שם את היד, תדע לך, זה הרס וחורבן. הנה, עיין, בית, עיין הבגץ, זה כל הפסקים שלו. ותבין לבד. אז זה אומר, היה, זה היה קודם העגל, עכשיו זה אחרי העגל, ולכן אמר כך. אחרי זה ראשי אמר, מחורת יום הכיפורים היה. מה העניין של מחורת יום הכיפורים דווקא? אלא, ביום כיפור הבן אדם חוזר בתשובה. אפילו רשע שבישראל בא לבית הכנסת, מתפלל, קורא וידוי ועוד וידוי ועוד וידוי ועוד צליחות ומתחרט באמת. ואז הממון שלו, הוא עושה חשבון בשעת הוידוי, ואני חייב לזה, אני חייב להוא, אז מחזיר את הכספים, מיד מוצא יום הכיפורים, מחזיר כל כסף וכסף, לאן מגיע. ואז הממון שלו, ממון טהור, ממון של יושר, והוא מוכן לקבל עליו כעת הכל, בפרט שהוא יודע שבהושענא רבה זה החתימה השנייה. אז אם כן, הם שווים בתשובה. כיוון שעשו תשובה ביום הכיפורים, עכשיו יש להם ממון כשר. אומר זה ממון כשר. אומר, ולכן תראה, שלמה המלך כמה חכם היה, שבא לבנות בית המקדש, זה פרעה, זה המלך של ירדן גם, כמו זה. פרעה מה עשה? אמר לו, שלח לו אנשים פועלים, 1,000 פועלים, מאומנים גדולים, שיודעים לבנות בניין מפואר. אבל כל 1,000 האלה, היו בכשפים, יודע פרעה, שאלה צריכים למות אותה שנה. שלמה המלך הסתכל עליהם, ידע, אלה כל אחד לא יוציא את שנתו, ילכו כפרה עלינו. מה עשה? הביא להם תכריכים, שלח אותם בחזרה לפרעה. אמר, פרעה יבין לבד, מה כנראה אין לו תכריכים. אז הוא רצה שאני אעשה להם, אטפל בהם בקבורה שלהם. מה אני אתן להם שיבנו כאן בית המקדש? הזוהר אומר את זה, בפרשת ויקהל, בתחילת ויקהל. ואומר הזוהר, שאם היה אוי ואבוי היה, אם היה איזה גוי, היה חלילה וחס, היה גוי, אז זה נהיה 4 כוסות באמת. אז אם היה איזה גוי, שם היה, שם את היד שלו בבית המקדש, לא היה תקנה לעולם. ואם תומר, הרי מה נפקא מינה, היום אין לנו בית מקדש, אומר כן, תזכור מה הגמרא במסכת סוטה אומרת, מי שנגנז, זה ישרים נבע תהילה, מה ידכתיב לישרים נבע תהילה, זה משה ושמואל, שלא שלטו אויבים במעשה ידיהם. נתניה, שנבנה בית המקדש, שלמה המלך שבנה בית המקדש, איפה המשכן וכל ה... מה שאנחנו קוראים כעת בפרשה, שבת, כל הפרשה, אלא כל זה נגנז תחת מחילות של היכל. שנבנה בית המקדש, נגנז המשכן, האוהל, היריעות, העמודים, האדנים, הכיסויים, הכל נגנז תחת מחילות של אחד. ולא עוד אלא, שלמה המלך ידוע, עשה 10 מנורות, כמו שכתוב בפסוק, ועשה עוד שולחנות, גם 10 שולחנות, הכל עשה כפול פי 10, וכל מה שמשה עשה, לא שלטו אויבים במעשה ידיהם. ואיפה נמצאים? רבי יומה אומרת, שהכל נמצא תחת בית המקדש. מעשה היה בבית שני, הרי לא היה להם בבית שני את הארון ולא כפורת, ככה אנחנו אומרים ביום הכיפורים. ובבית שני מניחו על אבן השתייה, לא היה להם ארון. בבית ראשון שהיה מזה והיה עושה כתורת, איפה היה עושה? בפנים, באחד, בפנים, בין הכפורת ממש. שם היה נכנס, אבל בית שני בעוונות הרבים
לא היה, כי יושיהו המלך ידע שנבוכדנצר עומד לבוא, הלך גנז הכל בפנים, כשלואו שבנה בית המקדש, הר הבית, זה הנושא, בשביל זה התעורר זה היום, השוטה הזה התעורר עכשיו לדבר על עניין הר הבית שלנו, לא שלנו, שיקח את אל-אקסא, יעוף איתו לאיפה שרוצה, יעוף איתו למיינמר, שם יקחו מה שהם רוצים. תכף יבוא הקדוש ברוך הוא וינער את הארץ בעזרת השם, אל תדאגו. אז אומר, זה עכשיו מובן, מה עשה? בנה, והגמרא שם אומרת במסכת יומא שהיו שני כהנים שהם כבר היו מבוגרים, אז לא עובדים, אחרי גיל 50 לא עובדים. אז מה הם עשו הכהנים האלה? היו יושבים, בודקים עצים, איזה עצים שיש בהם עם מטולעים או לא, כדי לשים במזבח. תוך כדי שהיה אחד זה, זזה שם איזה מרצפת, מרצפה, ברצפה. ואז הוא הרים את המרצפה וראה את ארון הברית מתחת לקרקע. בא להגיד לחבר שלו, תראה מה יש פה, זה עוד לא ראה, עוד לא הספיק להגיד לו, מת. השמיים לא רצו שיוודע הדבר. אז הבינו, חכמים הבינו, והלכו סתמו את המקום הזה, וזה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיתגלה, עד שיבוא משיח צדקנו. מובן בספר, ספר עמק המלך, בתחילתו, יש שם ברייתא לרבי פנחס בן יאיר. כמה פרקים שם. שם הוא מתאר כמה חליפות יש, 50 אלף של הכהנים, עוד 50 אלף של הלוויים, זה צבע כזה, זה צבע של הכהנים, צבע לבן של הלוויים, צבע תכלת, וכן על זה הדרך, כמה כינורות, כמה מצלצלים, כמה... כל הכלים שיש, אתה אומר, בעלילו אל בקודשו, יש שם 10 כלים. כל אלה, צלצלי שמע, צלצלי תרועה, נבל, כינורות, והכל, כל מוכן. מה יהיה? כשיבוא משיח, תרף ומיד, יתפרץ מים, בית קודש הקודשים, וישטוף, יפתח את המערה, וכל המנהרה הזו שמתחת להר הבית, הכל ייפתח ויצא לחוץ. היום הארכיאולוגים, אמר לי ארכיאולוג אחד, שהם ניסו כמה פעמים להיכנס, וראו כמה קומות למטה, אומר לי, המבוכות שיש שם, אין מכשיר בעולם שיכול לסמן ולהגיד לאן להמשיך ולאן להגיע. עד שהם הגיעו לאיזה מקומות שהם ידעו שמשם אין חזרה. למה? אומר, אני לא יודע. וחושך אפלה הכל, קדוש ברוך הוא הכל הסתיר את הכל, ולא יכולים להיכנס שם. אז חזרו בחזרה, והם עשו סימנים, שמו כל מיני חבלים, כל מיני עניינים, וחזרו בחזרה, אבל הכל נמצא שם למטה, ויש שם בושם מדהים מאוד מאוד. לכן תדעו, זה צריך רק עוד קצת לנענע את המכונה. הנה מגיע ניסן, עכשיו ניסן הגאולה, בחיים פלאצ'י, עליו השלום, כותב שהוא בשבת זו, שהיה אומר, ראש חודש ניסן, לא היה אומר סתם ניסן, ראש חודש ניסן הגאולה יחול ביום אחד בשבת קודש. ומברך אותו, וזה בעזרת השם תבוא הגאולה בעזרת השם. אנחנו מאמינים כל יום, וגם לא בניסן, כן בניסן, אבל השם יתברך רחם עלינו, כבר הגענו אותנו, די. מספיק, הקרבנו מספיק קורבנות, ודי, ואישי ישראל לתפילתם, מהרה באהבה, תקבל ברצון. אומר לכן, היה למחרת יום הכיפורים. ומה אמר להם? ששת ימים תעשה מלאכה, כמו שהגמרא אמרה, תעשה אליה. אתה חושב שאתה עובד, אתה לא עובד, אתה הולך לעבודה. אבל הקדוש ברוך הוא עושה, לאל גומר עליי. וכל השבוע מתברך מיום שבת עצמו. ולכן מוצאי שבת, אנחנו מיד אומרים אחרי העמידה, והנועם, אמנם מתחילים שובה, השם עד מתי, זה כתב רבי ישראל, עליו השלום,
אביו של המערית אלגזי, רבי יוסף אלגזי, היה אביו רבי ישראל, יעקב ישראל אלגזי, בעל שלמי ציבור, כותב שאנחנו מזכירים עוד תפילות, עוד פסוקים של תחנונים. היה ראוי שנתחיל ויהי נועם, כמו שאשכנזים נוהגים. ואנחנו מתחילים שובה אדוני מתי וילחם על עבדיך. למה? כיוון שבזכות השבת אנחנו נגלים, אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הנה שמרנו שבת, קנינו מצרכים לשבת, אכלנו בשבת ושמחנו בשבת וכיבדנו את השבת. בבקשה ממך, שובה השם עד מתי וילחם על עבדיך. אבל מיד אחרי זה אומרים ויהי נועם. מה זה ויהי נועם? כיוון שאנחנו מתחילים ששת ימי החול, ואז אני צריך לעורר את העבודה שלי של ימי החול שתצליח. וגם אם אתה לומד תורה, שהלימוד תורה שלך של החול יהיה כמו שצריך, שתוכל לפתח לך מעיינות החוכמה. אומר תדע שכל התפילות של כל השבוע, שימו לב רבותיי, אומר רבנו הארי, כל התפילות של כל ימי השבוע שאנחנו מתפללים תלויות באמירת פסוק אחד במוצאי שבת. וינועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. ואחר כך אל תשכח לעשות סעודה רביעית, ואפילו אינו צריך אלא לכזית. והסעודה שרביעית שאתה אוכל מוצאי שבת, ממנה מתקיימות כל הסעודות שיש בחול. אז אותו הדבר בליל הסדר, יצא לנו עוד שבועיים בעזרת השם, נעשה בבית המקדש. אז זה סעודה רביעית, זה לכבוד כל חג הפסח יהיה תלוי באותה לילה. לכן צריך להיזהר. עכשיו מובן, מה? שאלת שאלה, לא שמעתי אותך. אז אומר ששת ימים תעשה מלאכה, תעשה מאליה. למה? שבת היא גורמת את הברכה לכל. יש מעשה, היה פעם, הרי עוד שתי שבתות, יש שאלה עם סעודה שלישית, מה עושים? אז יש מצה עשירה, יש מצה מבושלת, יש אומרים, הרמ"א כתב יעשה תמרים, דגים ובשר, ועוד כל מיני. אז היה מעשה עם רבי יוסף מבריסק, עליו השלום. או יותר נכון, יושב בר, זה הנכד שלו. יושב בר מבריסק, הוא בא לעשות סעודה רביעית, היה לו כיכר לחם. אבל לא מצא לחם משנה, הלך לחפש לחם משנה. אמר לו הבן שלו, אבא, למה אתה צריך לחם משנה? הלא בזוהר כתוב שרבי שמעון בר יוחאי אמר, אני לא ביטלתי שלוש סעודות בשבת, והזוהר בעצמו מקשה. אז מה עשה רבי שמעון בשבת שחל כמו השנה תשפ"א, שיוצא שבת ערב פסח? מה היה עושה? אז הזוהר מתרץ, רבי שמעון היה אומר דברי תורה. ודברי תורה שהיה אומר, היה אומר חידושים חדשים, זה היה נקרא סעודה. יוצא ידי סעודת שלישית בדברי תורה. תגיד אתה דברי תורה והכל. אמר לו, תשמע, אם אני אביא איזה חלה או דג לאכול בסעודה שלישית, אז אין על זה מחלוקת. כולם מסכימים שהדג זה דג, זה היה דג מהמים. אז לא היה דגים סינתטיים, היום יש השם ישמור, מהבריכות, מכל מיני, אתה לא יודע אם זה דג בכלל. דגים תחונים וכו'. והחלה גם אתה לא יודע מה שמו בה בתוכה. אבל בזמנם הכל חלה זה חלה ודג זה דג. אם אני אגיד חידוש תורה, יבוא מישהו ויקשה עליו, ויפרוך אותו, אז זה לא יהיה חידוש. אז אם כן, לא עשיתי סעודה. אבל אם אני אוכל לחם ודג, על זה אין מחלוקת. אמר לו, זה לכן אני מחפש לחם משנה, כדי להיות בטוח שהכל הולך למשרים והכל יהיה על מקומו בשלום. אז זה אומר, לכן חידושי תורה אדם יעשה בשבת. למה? אז יקשו על זה גם כן.
איך לא עושה חידוש התורה בשבת? לא, הגמרא אומרת שאם אדם מחדש דבר חדש שלא היה כתוב, מקשה ומתרץ בשבת, בורא שמיים חדשים וארץ חדשה. הגמרא מביאה פסוק, כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה, כן יעמוד זרעכם ושמכם. אז מי שאומר דברי תורה אמיתיים, בורא שמיים חדשים וארץ חדשה. ואם אומר דברים בטלים שהם לא נכונים, זה בר מינן, בורא עולמות של תוהו. יש שם למעלה גם עולם של שקר. שם, וזה עולם שקר, ואז אחרי אלה השקרנים, שם יושבים עם השקרנות שלהם. השקרן בן שקרנה הולך לשם. אז עכשיו, איך אתה מחדש בשבת? הרי אתה בורא שמיים חדשים, ואסור בשבת. הקדוש ברוך הוא ראה, אנחנו ביום השביעי, הוא ברא שמיים וארץ וכל צבעם, כולם ברא אותם מתי? בששת ימים. אבל ביום שבת היה מנוחה. איך אנחנו עושים חידושים? בא רבנו אברהם פנאצ'י עליו השלום, בנו של רבי חיים פנאצ'י, וכתב תשובה, זו תשובה מדהימה. הוא אומר, תדע, כל חידוש תורה שאדם לומד בשבת, זה נשמתו כבר למדה את זה בהר סיני. רק הוא עכשיו הוציא את זה מהאלם אל הגילוי. זה היה, אבל זה היה נסתר. אומר אותו הדבר גם כאן. איך אנחנו לומדים בשבת חידושי תורה? גם כן. כל אחד, מה שנשמתו קיבלה בהר סיני, אז ביום שבת הוא לומד את זה מחדש. אז זה לא חדש. זה רק יוציא אותו מהאלם אל הגילוי. לכן מותר בשבת לחדש חידושי תורה. אחרי זה, אנחנו רואים שהציבה אותם על המשכן. מה אמר? את מי הביא? הלו! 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 השיעור התחיל. ראה, קראתי בשם בצלאל, בן אורי, בן חור, למטה יהודה. מה קרה? בצלאל בן אורי מובן. אבל בצלאל, בן אורי, בן חור, גם את הסבא מזכירים, מה נכנס פה גם הסבא? בן חור למטה יהודה. אז זה גם כן אחת הקושיות שיקשו המפרשים. אלא התירוץ הוא, מה היה עם חור? חור היה כתוב, וייר אהרון, פרשה שעברה, וייר אהרון, מה רע? מה שואלת, מה רע? אלא, בא חור בשעה שהערב רב עם מחשמם, אמרו, קום עשה לנו אלוהים, אשר לכו לפנינו. הם לא מכירים בתורת משה. אין להם תורת משה, יש להם תורה של טולסטוי, של אני יודע איזה ג'וחה, מאיזה ארץ, מביאים חוקים משם. בספר התורה שלנו, קודש קודשים, לא מעניין אותם. מבזים אותו ואת מי שלומד אותו. אז לא אכפת להם. כל דבר, תשים להם, כל דבר שיש שקשור לתורה, הם נגד התורה. אז הם נבראו בשביל זה. אז אומר, אם כן, אלה הערב רב באו, ורצו לעשות עגל. בא חור, הוא היה תקיף, הוא היה חבר, הוא היה עם אהרון הכהן, זה בן אחותו, הוא בנה של מרים. ומרים התחתנה אחר כך עם כלב בן יפונה. כך הפסוק אומר בדברי הימים, ואת עזובה. מי זה עזובה? שהכל עזבוע. למה? אמרו, זאת קיבלה פעם את שרת, אנחנו מפחדים להתחתן איתה. בא כלב בן יפונה והוא לקח אותה. והביא ממנה את חור. ומחור בא, הביא אורי, ואורי הוליד את בצלאל. בצלאל היה, יש מחלוקת, אם היה 12 או 13. עשה את המשכן, והוא עשה הכל לחשוב מחשבות, לעשות בזהב, בכסף, בנחושת. היה פיקח וחכם גדול. והכל אמר למשה, הוא שמע, הקדוש ברוך הוא אמר לך כך, אמר לו, כן, איך בצל אל היית, אתה, מאיפה אתה יודע, אתה ילד בן 12, איך ידעת? אתה היית איתי בצילו של הקדוש ברוך הוא, ושמה שמעת איך אמר לי לעשות? אז בצלאל היה מיוחד במינו. אז את חור הרגו. מה עשו? בא חור התחיל לצרוק עליהם, הרגו אותו.
ראה אהרון שהם הרגו את חור, אמר אם אני אסרב להם עכשיו, יהרגו גם אותו. ואם היו הורגים את אהרון, לא היה תקנה, חס ושלום. לא היה לנו עתיד בכלל, לא היינו באים לעולם. מיד אהרון ראה אין מה לעשות, ויקח מידם ויצר אותו בחרת, ויצא וישליך לאש ויצא העגל הזה. אין מה לעשות. עכשיו אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא בצלאל, הנכד שלו. לכן התורה אומרת בפירוש, בצלאל, בן אורי, בן חור, ועוד אומרת למטה יהודה, שהוא היה מלך. אומר בא בצלאל, ולמה עשו משכן? כדי לכפר על אבון העגל. הרי משה רבנו עלה למעלה, אמר לו לקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, מה אתה רוצה מישראל? נתנו, אמר לא, הם עשו, נתנו זהב לעגל, והערב רב עשו את העגל. אמר לו לא, אבל זהב נתת להם, יצאו ממצרים, היה להם הרבה זהב. אז מה יעשו בזהב הזה? וזהב נתת להם, ועשו לו בעל, זהב עשו לו בעל, ככה הנביא אומר. אמר אם ככה, יש להם זהב מיותר, שיתרמו למשכן. שבאו ואמרו במשכן, ויבואו האנשים על הנשים. למה? בזמנם, בעגל, הנשים לא רצו לתת. האנשים כן נתנו. והתפרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיהם, ביניהם ובנותיהם, ויביאו אליי. והנה כעת במשכן, הגברים באו ראשונים, והנשים באו אחריהם גם כן תרמו. גם הגברים, גם הנשים. עד שהמלאכה הייתה דיים, מיד הוציא משה קול במחנה, איש ואישה אל יבוא עוד, די, ויקלה העם מאבי, תעצרו, יש מספיק, די ויותר, והמלאכה הייתה דיים, השם ישראל, נתבעים ונותנים. אז אם כן, למה הביאו? כדי לכפר על עמון העגל. הקבר שאני רוצה לכפר על עמון העגל, אמר לו, הקדוש ברוך הוא למשה, לך תביא את בצלאל, הוא הנכד של חור, ילד בן 12, והוא יעשה את כל כלי המשכן ואת הבגדים של אהרון, ובאיזה מלאכה אומנותית, איזה אנשים היו טובות, והיו, איך המדרש אומר, היה מצד אחד כל מיני צורות של חיות ובעלי חיים, כל סוגי בעלי החיים היה מצד אחד, ומצד שני זה אותה רקמה. מצד שני היה כל מיני בתים ונופים ועניינים וימים ונחלים ונהרות, כל דבר פלא פלאים, מי יכול לעשות דבר כזה? זה מין חוכמה. לכן אמר, כל אנשים אשר נשאו אותן איבן בחוכמה, תבעו את העיזים, והיו טובים את העיזים בעודם מחוברות, כדי שלא יקבלו טומאה. עדיין היה העז, השיער שלו מחובר, והם עשו מזה כיסוי למשכן. אז זה אומר, לכן זכו שעשה להם את כל זה. אמר, אשר רוח אלוהים בו, מה זה רוח אלוהים? אברבנאל אומר, יש, דרך כלל אם אתה מוצא אדם, נגיד אומן, אני מחפש ירא שמיים, סופר ירא שמיים, מחפש סופר הכי טוב, הכי ירא שמיים שיש, הכי חסיד, הכי צדיק. מביא אותו, שם אותו שם, אז זה ירא שמיים. אבל אומן הוא לא אומן. בדרך כלל מי שירא שמיים הוא בקי ביראת שמיים, מחילה אסור לשבת פה. סלח לי, תעבור למקום אחר. מחילה, צריך להיזהר, השם ישמור. אז הוא ירא שמיים, יודע שהוא ירא שמיים. שב שמה, מה אתה בא לפה? לך לשם. תיקח אותו ביד, תראה לו את המקום, כן, סכנה. אז הוא, בקיצור, הוא הביא אותו את... זה חמוד, נחמד. אז אם ירא שמיים, אבל הוא לא חכם, שכל אין לו, מה יעשה? עקל נדרי. אבל זה, לפעמים אתה מוצא אומן גדול, סופר מעולה, אבל אין לו מספיק יראת שמיים. אומר, אברבנאל כותב את זה על הפרשה. אומר, זה לא הולך ביחד. בדרך כלל, מי שירא שמיים גדול, הוא לא יוצא הכי אומן.
מי שהכי אומן זה עירת שמיים שלו קצת חלשה, לא שאין לו בכלל, אלא גם כך וגם כך. אז אומר, כעת כאן זה בצלאל אשר רוח אלוהים בו. היה בו גם עירת שמיים וגם אומנות גדולה, הכל היה בו. אומר, אורות נתן בליבו. מה זה בליבו? מדרש אומר, בליבו, כמה יוצא גמטריה? כמה יוצא גמטריה? בית 2, לב 32, 34, נכון? ועוד וואו, כמה נהיה? 40. מה זה 40? זה משלי שלמה בן דוד. הלו, הלו, משלי שלמה בן דוד. מם גדולה שמה. למה מם גדולה? מדרש אומר, כיוון ששלמה המלך התענה 40 יום לפני שכתב את ספר משלי. לכן תראה כמה, איזה חוכמה יש שם, איך זכה שלמה המלך. אז הוא התענה 40 יום ולמד את כל התורה כולה, ואחר כך ישב, כתב ספר משלי. אפילו שהוא כתב שיר השירים וכתב גם קהלת, 13 כתב. אבל משלי, הפלא ופלא. לכן יש שם מם גדולה. להגיד לך, תדע כמה זה. זה כנגד, למה התענה 40? אמר, משה רבנו איפה הביא את התורה, היה 40 יום בהר, 40 יום ו-40 לילה. אז משה עבד 40 יום ו-40 לילה וזכה והביא לנו את התורה, לכן הוא הכין את עצמו גם כן 40 יום. 40 יום ישב, צם והתענה כדי לכתוב את ספר משלי. ועוד, אומר עוד יותר מזה, מה היה עם משלי? אומר, תראה בגמרא, בכמה מקומות יש לנו. מסכת פסחים, גמרא מביאה שמה, בדף עין ב', רב יוסף, שהיה חריף גדול, עוקר ערים, הגמרא אומרת עליו. הוא ורבה, סיני ועוקר ערים. היה עוקר ערים, והוא רב יוסף, היה חוזר על הלימוד שלו כל 40 יום. וכל לימוד היה חוזר עליו 40 פעם. 40 פעם שלא ישכח. אז תאר לך כמה זה. אז ככה היו לומדים בדור שעבר. אמר לי מור רבי עליו השלום, שהוא היה פה בשכונה, להלך ללמוד אצל רבי שאול דווק. אז היה מלמד אותם איזה הקדמה, אומר להם, מחר אנחנו ממשיכים, אבל אני בוחן אתכם. תחזרו 40 פעם על מה שלימדתי אתכם היום. היו צריכים לנדד שינה מעיניהם, לספור 40 פעם. ואחרי זה בא, בוחן אותם, ואז ממשיכים. אז היו זוכרים, כל התורה הייתה מונחת בתוך המוח, כמו רב יוסף. לכן בכתובות יש בגמרא, שם בקף ב', הגמרא אומרת על שמואל, שהוא למד את התורה, את כל הלימוד, התורה שלו, תנה מיני 40 זמנים. וכן בברכות יש הסוגיה הידועה, רבי נתן, שהלך ללמוד תורה, אז שמע מרבי זרה, רבי זרה היה עייף, הגמרא אומרת, בסוף ימיו היה זקן. אז לא היה יכול ללמוד, היה עייף, היה יושב ויושב בפתח ושומע את הדרשה. שומע את הדרשה, ולמה יושב בפתח? שאלו אותו, הרב, לא יפה, תבוא פה. אמר לו, אני רוצה לזכור לקיים מפני שיבה תקום. ועל ידי זה מאריך ימים, הגמרא אומרת. אז היה קם על כל זקן שנכנס ויוצא. מה זה זקן? אפילו תמיד חכם, צעיר. אפילו יניק וחכים צריך לעמוד מפניו. אז היה עומד מפניו. ואז צנה מיני, אז שאל שם רבי נתן, אמר רבי זרה, אמר לו איזה הלכה. תנה מיני 40 זמנין ודמיה כמן דמנחה בכסתה. שנה את זה ממנו 40 פעם חזר, ואחר כך זה היה מונח בתוך הכיס שלו. צריך רק לשלוף מהכיס ולדבר. אז ככה היו. היה הרב פרנק עליו השלום, היה מורבי, היה נכנס ויוצא אצלו. הרב צבי פסח פרנק, בעל שור תר צבי, היה גאון אדיר. והיה מאוד אוהב את הספרדים, מאוד מאוד. אז הוא, עליו השלום, אמר לי אבא פעם שהייתי ילד, לקח אותי אליו, אמר לי, תנשק לו את היד, אברך אותך,
אומר תדע, הוא למד 42 פעם את כל הש"ס. 42. אז תאר לך, ככה היו לומדים, מוסרים נפשם על לימוד התורה. אמר לי חכם יהודה צדקה עליו השלום, שהיה לו חבר אחד, והיו בעיר העתיקה, היו יושבים ללמוד. פתאום היה בדיוק ערב של בדיקת חמץ. אמר לו חבר, תראה, אני בחור, מחר אני צריך לעשות ציום, לא הכנתי שום מסכת, לא למדתי. אמר, יאללה, אני הולך כעת, יושב ללמוד, אומר, מה לקח? לקח מסכת יבמות, ריבונו של העולם, מסכת הכי קשה הזאת. וואו, וואו. וישב, התחיל ללמוד אותה. אז אמר לי רבי יהודה צדקה, אני הלכתי, עשיתי בדיקת חמץ, והלכתי אחר כך לישון. קמתי לפני הנץ, ובאתי לראות אותו, ראיתי אותו, עוד שתי דפים הוא מסיים. למד את כל המסכת. אמרתי לו, איך הצלחת ללמוד מסכת אחת כזו ביום, בלילה כזו? אמר לו, אתה חושב שזה פעם ראשונה שאני למדתי אותה? זה הפעם ה-48. מסכת יבמות חזר עליה הזה, סיפר לי פה אל פה, רבי יהודה צדקה עליו השלום. אומר, 48, אז זה כבר היה רק לגרוס, הוא היה זוכר את כל המפרשים שטרח ויגע והעמיק בהם, אז תראו כמה היו חוזרים, והיו חוזרים וחוזרים על הלימוד. מי אותו חכם? אחר כך לא אמר לי, מה אני אעשה, אם היה אומר הייתי אומר לך, אפילו לא בסוד. אחר כך היה מה היה שם, היה אדנים. האדנים היו נחושת, מה זה אדנים? בסיסים שהעמודים היו נכנסים, ואיך עשה? בחוכמה. כל קרש יש לו שתי ווים, וו אחד בעדן הזאת, וו אחד בעדן השנייה. וככה הכל היה מחובר. ועוד יש בריחים למעלה, אז גם אדנים וגם בריחים. היה הכל כמו שצריך. על מה העניין נחושת? גם הפרשה מסיימת. אז נחושת, מה העניין נחושת? אומר הזוהר הקדוש, אדנים זה רמז, הרי כל המשכן רמז זה גוף האדם. כמו הראש, זה היה בית קודש הקודשים. מה יש בפנים? ארון הברית. ארון הברית זה בתוך הגולגולת, יש לך שם המוח. המוח זה כמו אגוז, יש לו ימין ושמאל. אז יש שם חוכמה, בינה. ודעת זה אחורה, כאן איפה קשר של תפילית. אז זה הראש. ולכן יש לו שני המוטות האלה, איך קוראים להם? שהפסוק קורא להם, נו? ומה היו נושאים את הארון? והבאת את הבדים בטבעות. מי אלה הטבעות? אומר שתי עיניים, שתי אוזניים. אנחנו לומדים תורה דרך שאני מסתכל בספר בשתי העיניים ושתי האוזניים, זה בזה לשאת את הארון בהם. וכן זה הדרך. עד שאתה מגיע לרגליים, חוץ מכבודכם נופשים מנעלים, זה כמו האדנים שהיו מחזיקים את העמודים של המשכן. מה הם היו? נחושת. מה העניין נחושת? אומר רבי שמעון בר יוחאי, תשמע, נחושת זה נחש תף. נחש זה הנחש שפיתה את חווה, במה? אז הוא בעקב, צריך להרוג אותו. טוב שבנחשים רצוץ את מוחו. והם אומרים לך, תשאיר אותו בטבע, משחררים אותו כעליהום. והתף, מה זה התף? אומר זה 400 איש של עשיו, יש לו 400 כוחות שאנחנו צריכים להכניע אותם. אז על ידי המשכן, עם הנחושת, הדנים נחושת, היינו מכניעים את כל ה-400. ומי הוא שיכול להכניע? אומר, אתה יודע מי זה? אליהו הנביא זכור לטוב. אליהו הנביא זכור לטוב, תספור את הגימטריה, יצא לך בדיוק 400. הוא מכניע את ה-400 איש כוחות של עשיו. ולכן מביא, הראשון שהביא את זה במוצאי שבת, הרי אומרים 130 פעם. מי כתב את זה? כל אחד אומר לי מישהו אחר. וזה נכון, כולם כתבו. אבל הראשון, רבי אליהו מזמיר, במדרש תלפיות, הוא כתב שמוצאי שבת, כדי שיצליח כל השבוע, פרט עכשיו, אנחנו חודש ניסן, רוצים שיהיה ניסן הגאולה, יוצא ראש חודש מוצאי שבת. מוצאי שבת זה צריך לסיים, רבותיי, את הסעודה לפני צאת הכוכבים, לפני שיהיה, איך קוראים לו?
בין השמשות. למה? יש לך רצה והחריצנו מכאן, יעלה ויבוא מכאן. אם תיכנס לתוך ראש חודש, תצטרך להגיד יעלה ויבוא. ואז יהיה תחתי דסתרי. לכן מה צריך לעשות? ומרן כתב שהולכים אחרי תחילת הסעודה. התחילת הסעודה זה שבת. אני אומר את צבע חליצנו. ואז יפסיקו באמצע, יעשו סעוד, ברכת המזון. יברכו את ברכת המזון, יזכירו את צבע חליצנו ולא יעלה ויבוא. אחר כך ישירו עוד שירים, יש להם חתן, יש להם קלה, יש להם אני יודע מה, תאומים, מה שיש להם. רביעיות, שלישיות, שישיות, בלי עין הרע, כן ירבה וכן יפרוץ. אז אומר אחר כך, אליהו הנביא זכרו לטוב, 130 פעם. למה 130? מה זה 130? אלא אליהו, אם תיקח את האותיות של אליהו, 5 אותיות, אתה יכול לעשות מהם 120 צורות, א', ל', י', ה'. עוד ו' וכן זה הדרך, זה באלף לבד 24 יצא לך. אחר כך למד, מתחיל בלמד, הכל 24. ביוד 24. וכן על זה הדרך, עד שיוצא לך 120. פי 5 זה 120. מה זה עוד 10? אז למה 130? אלא אתה אומר אליהו הנביא. כמה אותיות יש שם? באליהו יש 5, בהנביא יש 5, ביחד זה 10. ואותו העתיקו אותו אולי עשרות ספרים. אני פתחתי, ראיתי. כולם, אחד אחרי השני, אבל לא כולם מזכירים אותו. ואם זה תיקח את עליו השלום בן עזר פאפו, כתב לומר את זה, רבנו חיים פלאצ'י, רבי יוסף חיים, ועוד ועוד ועוד, בלי סוף, יש איזה 50-60 ספרים, כולם כתבו לומר במוצאי שבת. אני הכרתי איזו אישה זקנה אחת, הייתה בית הכנסת שלנו, הייתה מביאה איתה גרעינים. מה מביאה גרעינים בית הכנסת? הייתה אחרי הבדלה, בית הכנסת היום עושים הבדלה, שמה גרעינים וסופרת אליהו הנביא זכרו לטוב 10 גרעינים, מזיזה אותם, ויש לה שם עוד קבוצה של עוד 13 גרעינים, מזיזה אחד, שתדע זה 10. אחר כך עוד אחד, על כל אחד מזיזה גרעין אחד. וכן זה הדרך, ואחר כך עוד אחד. וכן זה הדעה שהייתה מסיימת 130, כדי שלא תתבלבל, אז שיהיה מדויק 130 פעם, אשריהם ישראל. אז תראה כמה היו מחזרים אחר המצוות. נסיים בעוד דבר אחד, יש לנו השבת, שבת החודש, וגם הפטרה שמחר חודש. אבל ההפטרה העיקרית היא הפטרת החודש. למה? הולכים אחרי המפטיר. המפטיר קורא החודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה, תארו לכם. זה כל השנה הבאה עלינו לתורה, תלויה בראש חודש ניסן. כמה צריך להתפלל ולשמוח ולעלוז. אז מביא שם בהפטרה, הבית שעשה שלמה. אז בנה לו, כמו שעושים בארון קודש, תראה, יש שתי עמודים. מה זה שני עמודים שעושים? אחד קראו אותו יכין, השני בועז. מה זה יכין ובועז? תעשה טובה, תסביר לי פעם מה הוא יכין ובועז. אלא יכין זה בא להרגיל על ההכנה של בית המקדש. אנחנו כעת כל הזמן בחינת ההכנה. מכינים את עצמנו לגאולה, להכין את עצמנו לבניין בית המקדש. אחרי זה יבוא משיח, תתקנו, בועז, מי יכול לעמוד מולו? רוח שפתיו ימית רשע. איך היה אומר מרן חכם עובדה, עושה בפה ומית אותו. יבוא יחיא סנוואר, יבוא השני, שנמצא בבונקר, עושה לו, יעבוג אותו. וכן על זה הדרך. מי יבוא עוד? נשיא לבנון? יבוא זה השמן העצבני, המלך עבדאללה, ממלכת אולורדוני על השמיע, מי הביא אותו? הבריטים, פסיכים דפוקים, הלכו הביאו ימח שמה וזכרם. הבריטים הם עשו לנו כל הצרות האלה, זה היה ארץ ישראל שלנו, טבענה. אז זה היה שלנו. הלך הביא שני בני דודים, פייסל. פייסל אחד שם אותו בירדן, פסל שני בעיראק. שני בני דודים,
והם שם אותם, ממלכת אל אורדוניה להשמיע. והוא של העיראק, רצחו אותו כבר מזמן, השר טראבור מד, אפר ואפר, לא נשאר ממנו כלום. וזה, אז זה יכין, ואחר כך בועז, יבוא בועז, וגם כל הגובה, כמה הגובה של העמודים שם, בואי לה, כמה הגובה של העמודים את המקדש? 18 אמה, 9 מטר. מה העניין של 18 וחי בהם, שישראל חיים? אומר הרב חידה, אז למה שני עמודים? אומר אחד, כנגד עמוד התורה, צריך תורה, והשני עמוד התפילה. כלומר, בית המקדש, מי שהיה בא, היה אומר לו הכהן, דיר בלק, אתה נכנס כעת בית המקדש בין שתי עמודים. עמוד אחד של תורה, תלמד הרבה תורה. עמוד שני, תפילה, תתפלל בכוונה. אז זה גם תורה וגם תפילה. ועוד, תדע, תקשיב לי עכשיו, אחד כנגד יצר הטוב, אחד כנגד יצר הרע. תקח את היצר הרע ותכניע אותו, ותשתמש בו לעבודת השם. איך? תישן טוב בלילה, תכוון שאני אוכל לקום בבוקר כמו אריה. וכן, תאכל טוב, ותתלבש טוב, תיזהר מקור, תיזהר מקורונה, תיזהר מכל דבר שהוא מזיק. כך תשמור את עצמך כדי שתוכל ללמוד תורה. אז יש לך גם ביצר הטוב, גם ביצר הרע. זה עוד פירוש. אך אומר עוד, מי זה היחיד? דוד המלך. דוד המלך לפני שנבנה בית המקדש, הוא היה, הגמרא אומרת, היה אוסף, אפילו לא היה אוכל, תראה שלמה המלך היה עושה סעודות. כל יום 1,000 עולות יעלו בבמה, כל יום 1,000 עגלים היה שוהט. והם מחלק, ויושבים אוכלים בשולחנו, והיו באוכלי שולחנך. אבל דוד לא ראינו שעשה שולחן, לא היה לו טיש לדוד המלך, ולא שטריימל, כלום. איך דוד המלך איזה? אלא הגמרא אומרת, היה אוסף מהכסף, כל כסף שהיה לו בשביל עוד עגל, עוד עגל, קונה עוד אבן לבית המקדש. אז דוד חסך, הוא יכין, אז הוא היה יכין. בא שלמה המלך ובנה את בית המקדש, עצים ואבנים, והביא חרשים, הביא פועלים, הביא מלבנון, הוא שלח אותם ללבנון כדי לחצוף שם, כמו שהפסוק אומר, זה בועז. אומר עוד, מה זה יכין? דוד המלך עשה הכינותי, ככה הוא אומר, והכינותי עצים ואבנים, ועצים ואבנים הכינותי, כך בדברי הימים כתוב. אבל שלמה, בועז, כמו בועז שהכניע את יצרו, אם חס ושלום היה נכשל בועז אותה לילה, אפילו שהיה מותר, הגמרא אומרת, הכל היה מוכן, מותר, רק ניסו אותו בשמיים. כמו יוסף הצדיק, אז הוא בועז שמר את עצמו, יצא ממנו משיח צדקנו. אז זה בועז, אז נגד היצר. אומר ולכן, אז יכין מה אנחנו צריכים לעשות, אומר, מסיים הגאון חידה. אנחנו נכין את עצמנו לגאולה, וגם נהיה עזים נגד יצר הרע להכניע אותו, ועל ידי זה בו יבוא ברינה נוסע למותיו. החודש הזה לכם, ראש חודשים, יהיה חודש טוב ומבורך, ושבת שלום, רבותיי, כמחה דפסחה. אנחנו כבר ראש חודש, הגיע לתת, ידידיה נמצא פה, רק אל תביא לי מים קרים, אז ידידיה יעשה כעת, יאוסף מקביל לצדקה לעניים. עסקו למצוות, עסקו ואמצו. ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם טוב
רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמה רבה, בעלמא דברה כראות אבן לך מלכות אבן עצמח פורקני ויקרב משיחי בחייכון וביום יחום חדכו בית ישראל בערלה וזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עולמי ברך, השתבח ותפאר ותרומה ותנשא ותדר ותעלה ותהלל שמי דקדושה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשביחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. עד ישראל ועד רבנם תלמוד ועד כל תלמידי תלמידון דעסקין ואורתה קדישתה דיבטרה הדין ודי בכל אתר ואתר יהילנה ולהון חון חנה וחזה ורחמי מנקודה מראה שמיה והרעה ואמרו אמן. ישל אמר רבה מן שמיה חיים וסבע ושועה ונחמה שזבה הרפואה גולה סלחה וחפרה ורווח והצלה לאן כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. שמעו נא רבותינו הרי אנחנו משלימים מעלתכם לתת לנו ולנשותינו לבנינו ולבנותינו לכל הנלווים אלינו כל נדרים, שבועות, חרמות, נדירים, נזיפות ולבטל כל כללות, אלות, שמתות וכל דברים רעים וחלומות רעים ופתרונות רעים וכל מיני מגפות וחולאים רעים וכל מיני עין הרע הן לך יוצא בהן. בית ציור ברשות רושה ורוב שכינתה בדין של מעלה ובדין של... כולם יחד בדין של מטה מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן נדרים, אין כאן שמות, כאן חרמות, אין כאן שמתות, כאן עין הרע, אין כאן נדורים וכאן כללות שקלתם אחרים, בין שאחרים כללו אתכם, בין שקלתם את עצמכם ושחלתם שום כללה, או חרם או קודם או שום גזרי הרעה או חולמות רעים או פתרונות רעים, בין שחלמתם על אחרים או אחרים שחלמו עליכם. כולם בטלים ומוטלים מתחרר ונשבר, דבר שאין בו ממש. שם שהסכימו ויתיעו לכם בדין של מטה, כך יסכימו ויתיעו לכם בדין של מעלה. כל הכלות חלות רעים, פתרונות רעים ועין הרע, מגפות וחולאים רעים, תפכו עליכם ועלינו לטובה ולברכה. יושלחו על ראש אויבינו ושונאינו, על טורקיה ואיראן וחיזבאללה ועזה ולבנן והחיזבאללה גם כן. כדכתיב, ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כאבך אמרה לך, וכתיב אתם הדלקים. בא אדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. יום לרצון מרפי וגול מפניך, אמרה יצורי וגול לשבת, שלום, הום וורך, וחודש טוב עליכם ועלינו. חזק וברוך, הרב שלמה בויר נמצא בחוץ לארץ, למדת מקומו הרב מיכאל אלסרי.